טיילת יהודה לאורך נחל הקישון בכיוון עין אל רועי, שלראות השכונות החדשות של אל רועי, חלק מטבעון. בוא נצא קצת החוצה, נראה קצת את הכרמל, תראו איזה יופי. כרמל הירוק כל ימות השנה לאורכו. ואם אנחנו בין הכרמל לבין הגבעות של אלונים, שפרעם, טבעון, אז ניתן פה גם לראות את תחנת הקמח. אם הייתה פה תחנת קמח, זאת אומרת שהייתה פה זרימה יפה וטובה של מים. אז נחל הקישון, כידוע לנו, מנקז מאזור הגלבוע והרי השומרון, הר אמיר, גליל התחתון, כמעט לכל כולו. פשוט וואו. שוב פעם קצת הכרמל. והשיר ההר, הירוק עולמות השנה, נכתב על ידי יורם תיאר לב. וזה הכרמל פה, קצת ימינה, 2 קילומטרים. יכול להיות יותר וחצי, קיבוץ יגור, שם הוא מגיע. יהי זכרו ברוך, השאיר לנו נחלה לדורי דורות. כבשן הסיד. ועל רועי.